שלום, מדבר עופר ארז. אני פונה אליכם בשם כל עמותת קהל תהרוג מעומק הלב. נרתמנו לעזור למשפחות שנמצאות במצוקה מאוד מאוד גדולה, שאין להם שום דרך לדאוג למוצרי מזון לליל הסדר ולכל הפסח. אנחנו רוצים ומשתדלים מאוד לדאוג למשפחות האלה, ואנחנו מקווים שנוכל לעזור למאות משפחות. כתוב בספרים הקדושים שכשאדם עושה מסירות נפש בעניין הצדקה, הוא פותח לעצמו שערים גדולים מאוד של שפע גדול. על זה נאמר, מתן איש ירחיב לו. כשאדם נותן, מרחיבים לו משמיים ונותנים לו. נכון שכולנו מתמודדים עם מצבים מאוד מאוד קשים בעניין של הפרנסה, ועד רבה, נהפוך את זה לפתיחת שערים על ידי שנעשה את המסירות נפש של הנתינה. חז"ל לימדו אותנו שאחד האופנים הגדולים ביותר של צדקה זה קמחא דפסחא. קמחא דפסחא זה משמעותו לעזור למשפחות ולעניים שאין להם איך להכין את הפסח. בפרט בתקופה הזאת, שכל כך הרבה גזרות וקשיים והתמודדויות עם ישראל עובר בעקבות כל המגפה וכל מה שקורה בעולם וכל המשברים הכלכליים, אנחנו בעזרת השם מקווים ומשתדלים ומבקשים מכל אחד להתחזק בעניין של הצדקה. ועל זה אמרו חז"ל, עולם חסד ייבנה. ככל שאנחנו עוסקים בצדקה ובחסד אחד עם השני, הקדוש ברוך הוא פותח רחמים וחסדים וישפיע לנו כפלי כפליים. העמותה מקבלת עשרות פניות, אם לא יותר, לבקשת עזרה. לכן, כל מי שיכול לתת בזכות המסירות נפש והנתינה, משמיים יפתחו לו עוד ועוד. לכן אנחנו מבקשים מכל אחד, כל אחד לפי יכולתו, להשתדל מאוד ולהתאמץ מאוד, לעזור לנו, לעזור למשפחות עניות. אנחנו מתכוונים ואנחנו מקווים שנזכה השנה הזאת לפחות לספק למאות משפחות כל מה שהם צריכים לפסח. תודה רבה.